בעוד שדות הקרב השנים, יצאנו לסייר בהם ומעליהם. אנו טסים בציר המרכזי של מדבר סיני מכיוון ג'בל ליבני לביר חסנה, ביר גפגפה והדרך המוליכה לאיסמאיליה. המחזה המתגלה לנגד עינינו כמעט לא יאמן. מצד אחד, קומפלקסים אדירים של מחנות צבא וביצורים, מתחמי הגנה מחופרים היטב ומוגנים בחומות בטון, בתעלות קשר, בשדות מוקשים. ומצד אחר, מאות רבות של כלי רכב, של טנקים ושריוניות, רובם פגועים ושרופים, חלקם נטוש ועזוב, פרוסים בשטח הגבעות או פזורים לאורך עשרות קילומטרים של הדרך המוליכה מערבה. כאן ניתחו הגדולות במכות מצרים של קיץ 1967. במבט מלמעלה נראים עשרות הטנקים הדוממים כצעצועים על משטח חול רחב. שלח ידך והזיזם. אולם רוב הטנקים האלה שוב לא יזוזו לעולם. אנו טסים מערבה, וככל שרבה עוצמת ביצורי האויב ושריוניו, כן רבה הפליאה על מהירות ההבקעה וההכרעה של כוחותינו. הטייס שלידי מסכים כי למספרים המדהימים הקשורים במבצעיו של חיל האוויר, יש אתה מקביל מתאים גם למטה על הקרקע. כך נמשכת התמונה, עד שמתגלה לעינינו גבולו המערבי של מדבר סיני. אתה יכול לראות בכיוון מערב את התעלה צואץ, ובצד שמאל יותר זה האגם המערב. זה האגם שמקשר בין שני החלקים של תעלה צואץ. לאחר הטיסה אנו חוזרים ועוברים באותו שטח על פני הקרקע בג'יפ סיור. חיל ההנדסה על כליו הכבדים כבר עובד בפינוי הדרך מן הטנקים הפגועים ובתיקון הכביש. לחיל ההנדסה חלק רב בהתקדמות המהירה של צהל בפינוי הצירים ובהכשרתם, בגילוי ובפריצה של שדות מוקשים. אנו עוקפים את טור הכלים הכבדים וממשיכים בדרכנו. ברגע זה מתגלה, מאחורי הסיבוב מתגלה לעינינו מחזה ספקטקולרי. עשרות טנקים פזורים בשטח בהתפרסות חזיתית, כולם פגועים, כולם משותקים, כולם עומדים על עומדם. אני אינני מזהה בדיוק את המודל שלהם. זה T-54. אלה הם, אני שומע, טנקים T-54, שזהו המודל, אחד המודלים הגדולים שיש למצרים. הוא קטן רק מן T-55. והנה הם לפני בחזית אחת, אחת, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, שבעה, שמונה, תשעה, עשרה, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. בסך הכל ספרנו באותה נקודה 33 טנקים פגועים הפרוסים בחזית. לאחר מכן, באזור ביר גפגפה, ראינו עוד עשרות רבות של טנקים פגועים, רובם מטיפוס T-55, כשהם פזורים לאורך הציר. הנהג שלידי אינו יכול להסתיר את רגשותיו. איזה שטחים ואיזה ביצורים ואיזה צבא גדול כל כך וכל כך מהר פורח. כמה קילומטרים לאחר מכן, באחד מאזורי הביצורים של הציר המרכזי, אנו מגיעים למחנה צבא מצרי המשמש אתה מפקדה לאחד מכוחותינו. מתגלה לעינינו מחזה מוזר. על המבנים השונים מודעות בערבית עם ציורים מוזרים, מוגזמים, מגושמים, בצבעים מסנברים, סמל הקהילה הערבית המאוחדת בכל מקום, ומעל לכל המחזה מתנופף דגל ישראל. דומני שזוהי הפעם הראשונה שנזדמן לי לראות את דגל מצרים ואת הדגל הישראלי מתנוססים זה בצד זה. במרכז המחנה, בניין בסגנון מזרחי, קשתות מוערכות, ריהוט כבד ומפואר, שטיחים, קורסאות, חפצי מותרות. אחד השבויים העוסק כאן בניקוי הבניין חוזר על סיפור שכמותו שמענו פעמים רבות. יעני שוויש תבעקום, מגל, נודרוב אל יהו, נדברהום, מגל גם היג. וסחיח, איך כאל סחיח, לא תחל. היגל, היגל. תחילה הפיחו בנו הקצינים רוח לחימה, סיפר השבועי, ואמרו כי נעלה על היהודים ונקה אותם. אולם כשהגיע הקרב, היו הם הראשונים שברחו. באותו מחנה אנחנו פוגשים שני שריונאים שחזרו יום קודם לכן מן הטור שפרץ לו דרך בציר הצפוני לעבר תעלת סואץ באזור קנטרה. את סיפורו של טור זה הבאנו כבר בפני המאזין. עתה מוסיפים שני השריונאים כמה פרטים על קרבות שניהלו נגד שריון האויב ונגד בסיס טילים שלו קילומטרים ספורים לפני התעלה.
גדוד שריון מצרי שנס לעבר התעלה, כנראה התברר לו שאת התעלה הוא לא יכול לעבור, פתח אלינו בלוחמת שריון בשריון מלחמת יאוש כנראה. היינו 8 פטונים נגד גדוד שלם של איזה 50 טנקים ויותר, הייתה שם מלחמת יאוש, חשבנו שהמצב כבר יהיה אבוד, אבל משום מה המזל עמד לנו והטקטיקה הצבאית והצלחנו להכניע גדוד שלם של... מה זה להכניע? זה להשמיד? להשמיד לגמרי, טנקים מצרים במספרה ו8 טנקים לעומת טנקים רבים. ככה, אחרי שפגענו במתחם הרוסי הזה של הטנקים, של כל גדוד הטנקים, המשכנו להתקדם קדימה במהירות. כן. וחשבנו שגמרנו, גמרנו שריון, לא להתקל יותר בשריון. כן. אני נוסע, פתאום אני רואה באים מהצדדים דברים כאלה לוהטים גדולים עם כנפיים. כן. בהתחלה לא ידעתי מה זה, פתאום תפסתי שזה טילים. כן. אני מודיע למפקד שאני רואה טילים. כן. הוא נתן לי אישור לדבר, הוא אומר שהוא גם ראה טילים. כן. וכנראה שנכנסנו לתוך מתחמי טילים רוסים. כן. ככה. אז מה עשיתם אותו? טיל ראשון, פתאום נסעתי על כביש, נסעתי במהירות די גבוהה. כן. אני רואה טיל בא מולי ישר. הייתי בטוח שאני נכנס בתוך הטיל. כן. הרבצתי ברקס על המקום. המצרים כנראה תכננו שהטנק יתקרב, יפגע בטיל. הטיל היה דרך אגב מקוון על ידי חוטי חשמל, ואיך שהייתי מסובב את הגבוהה, מסתובב יחד איתי. כן. הטיל פגע ברצפה, קפץ מעל הטנק, לא פגע בו. התותחן שלי מיד צודד על המתחם הרוסי הזה, למסעות שעליהם היו טילים, והתחלו לפגוע. יתר הטנקים גם כן פגעו בזה. במתחם השני נכנסנו, אז בא טיל מהצד, שרק את ההגה הצידה, הטיל לאכול קצת, הטיל חלף על הטנק, לא פגע בו. טיל שני כבר לא פגע? לא שפגע. טיל שישי שניסיתי לעלות על הכביש, בא לי ישר מהצד, לא יכולתי לעשות שום דבר, נכנס לתוך הצריח והתחיל לעשות שמות בתוך הצריח. נפרדנו משני השריונאים וחזרנו בשעות הערב דרך טורי השריון המצרי הפגוע.